שלום לכם, היום אנחנו נלמד על שורשים של פולינום, נראה איך מוצאים אותם, חלק מהדרכים, ושאר הדברים נראה בשיעורים הבאים. אז בואו נתחיל. הנה הגדרה, יש לי fx פולינום ממעלה n, x0 נקרא שורש של fx, אם f של x0 שווה ל-0. שימו לב, x ו-x0, מה ההבדל? x משתנה כללי, x0 מספר ספציפי שאני מציבה במקום x. קיבלתי בסוף אפס, קיבלתי שורש. בואו נראה דוגמה. הנה יש לי כאן x0, 1, הוא יהיה שורש של הפולינום 2x בשביעית, מינוס 4x בשלישית ועוד 8x מינוס 6. למה זה נכון? מאוד פשוט. תציבו 1 במקום x, תקבלו 2 מינוס 4 ועוד 8 מינוס 6 שווה 0, מצאנו שורש. בטח אתם תוהים איך גיליתי שx שווה 1 הוא שורש. אז הנה אני אתן לכם טריק. טריק אצלנו פירושו משפט עם הוכחה. אז הנה המשפט, או טענה, תלוי כמה המשפט כבד. x0 שווה 1 הוא שורש של פולינום fx, לא משנה מי הוא, אם ורק אם סכום המקדמים של fx שווה ל-0. אז עכשיו אתם רואים איך ניחשתי. סיכמתי את המקדמים, 2 מינוס 4 ועוד 8 מינוס 6, קיבלתי 0, 1 הוא שורש. 1 הוא שורש, סכום המקדמים יצא 0. בואו נוכיח שזה נכון, הנה ההוכחה. אני לוקחת את הפולינום FX, זה f פולינום כללי, לכן זה AN, XN ועוד AN מינוס 1, XN מינוס 1, וככה זה ממשיך ועוד A, 0. עכשיו, מה יקרה כשאני אציב 1? F של 1 שווה ל-0, מתי? אם ורק אם, תציבו. פה יהיה 1, כאן יהיה 1, בכל מקום שמתי 1, מה אני מקבלת? AN, 1 בחזקת N, ועוד AN מינוס 1, 1 בחזקת N מינוס 1, וכן הלאה. בסוף יצא 0. מתי זה קורה? אם ורק אם, כשתממשו את הכפל, תקבלו AN ועוד AN מינוס 1 ועוד ועוד a 0 שווה 0. זה בדיוק סכום המקדמים. זהו, הוכחנו את הטענה, ממש פשוט. דרך מאוד נוחה לזהות שאחד הוא שורש. פשוט לסכם את, השורש... את המקדמים ולראות מה יצא. טוב, עכשיו אנחנו רוצים למצוא את השורשים של הפולינום x בריבוע ועוד 3x מינוס 18. מה אנחנו נעשה? אנחנו צריכים לפתור x בריבוע ועוד 3x מינוס 18 שווה ל-0, ככה מוגדרים השורשים. מי מאפס את הפולינום? אנחנו מכירים את הפטנט, עושים פירוק לגורמים, מחפשים שני מספרים שסכומה, שמכפלתם מינוס 18, סכומם 3, מינוס 3 ופלוס 6 עושים את העבודה, x מינוס 3x פלוס 6 שווה ל-0. מפה אנחנו ישר יודעים אם מאפס את הפולינום. או ש-x מינוס 3 שווה 0, לכן x שווה 3, או x פלוס 6 שווה ל-0, לכן x שווה למינוס 6. פטנט ידוע ומוכר. עכשיו אני רוצה למצוא את השורשים של x ברביעית ועוד מינוס 4x בשלישית ועוד 29x בריבוע. עכשיו, מה נעשה? אהה, אני רוצה לפתור בשוואה ששווה ל-0. דבר ראשון, אני מוציאה את x בריבוע החוצה. x בריבוע כאן, x בריבוע כאן, x בריבוע כאן, נוציא מחוץ לסוגריים. מה נשאר בפנים? x בריבוע מינוס 4x ועוד 29. עם זה אנחנו יודעים להתמודד. פולינומי ממעלה שנייה, תמיד יודעים להתמודד. x1, 2 שווה ל-0, נשאר לנו למצוא רק את x3, 4. שימו לב, x1, 2 שווה 0. למה? פה כתוב x בריבוע, ולכן שניים מתוך השורשים הם 0. x כפול x, אז x שווה 0 ועוד פעם x שווה ל-0. אחרי זה ניתן לדברים האלה שמות. x בריבוע מינוס 4x ועוד 29 שווה 0, נוסחת השורשים, אני פשוט מציבה פנימה. תמיד שיש פולינומי מעלה שנייה, כל מה שצריך לעשות, להציב בתוך הנוסחה. מקבלים. הצבה פשוטה, 4 פלוס מינוס השורש של 16 מינוס 4 כפול 1 כפול 29 בתוך השורש חלקי 2 ומקבלים בסוף 4 פלוס מינוס שורש מינוס 100 חלקי 2. זוכרים איך מתמודדים עם הדבר הזה? מתעלמים מהמינוס, מוציאים שורש מהמאה ובמקום המינוס מה עושים? מדביקים את i. 4 פלוס מינוס 10i חלקי 2 מחלקים, מקבלים 2 פלוס מינוס 5i. הנה שני השורשים החסרים. x3 ו-x4. כמו שאמרתי קודם, שימו לב ש-X1, 2 שווה 0, פירושו 0 מופיע פעמיים כשורש. על תופעה זו אנחנו נרחיב בהמשך. ניתן לדבר הזה שם ונדע גם איך מזהים את זה מראש. בואו נראה דוגמה. הנה הפולינום 7x בחמישית מינוס 4x ברביעית ועוד 3x בריבוע מינוס 6x. דבר ראשון אנחנו רואים ש-f של 0 שווה 0, לכן x0 הוא שורש של הפולינום. זה מתאפס, זה מתאפס, זה מתאפס, זה מתאפס, 0 הוא שורש. עוד דבר שאנחנו רואים זה שסכום המקדמים שווה ל-0, ולכן x1 שווה ל-1 גם הוא שורש. 7 מינוס 4 ועוד 3 מינוס 6 שווה 0. עכשיו אני שואלת את עצמי את השאלות הבאות. האם יש לפולינום fx עוד שורשים? אם כן, כמה שורשים יש לו? איך מוצאים אותם? האם לכל פולינום יש שורשים? מהם המאפיינים של השורשים האלה? כל השאלות האלה אנחנו רוצים לענות, ועל זה אנחנו נדבר בשיעורים הקרובים. תודה רבה לכם.